סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. במהלך חודש אוגוסט קיים העיתונאי בן כספית רעיון ברדיו 103 FM בנושא תנועת הסרבנות הדרוזית עם אחת הפעילות בתנועה, הדיה קייף. מהחשש שהנושא טעון, ציין בן כספית בפתיחת דבריו, ואני מצוטט, אנחנו נקיים דיון נקי ומתורבת בנושא זה. לאחר 10 דקות של שיחה בינו לקייף ולדוברים נוספים, סיים בן כספית את הרעיון בזלזול ואמר, אז אולי נשלח אותך לגיהנום. מעבר לכישלון בהשגת היעד שהציב לעצמו בן כספית לקיים דיון נקי ומתורבת, נשאלת השאלה מה אנחנו כחברה יודעים על הדרוזים ועל מאבקם רב השנים, על זהותם ועל זכויותיהם. כל ילד שלמד כמה ימים בבית הספר ידע לספר כי הדרוזים נאמנים לישראל וקשורים בברית דמים עם המדינה. האמנם? הדרוזים, כתבה שהכין ברק טל. לימדו אותי שאני דרוזית ישראלית, אוקיי, אבל אני מדברת בערבית, זו שפת האם שלי, זו התרבות שלי. אני הפלסטיני והידיעה. הדרוזים הם, הלאום שלהם הם פלסטינים. זה התחיל בבית, אבל אנחנו עכשיו לא ממש מדברים על זה. אין סתירה בין היותך דרוזי להיותך ערבי. זהו סיפור על אהבה, בגידה, אדמה ודם. סיפורו של מסע בעקבות הנרטיב הדרוזי, שכולנו כל כך אוהבים לדקלם, על הקשר המיוחד בינם לבין המדינה. מסע אל ארץ מסוכסכת ופגישה עם מציאות קשה ותורדת שאין בה זכר לברית דמים או שותפות גורל. שיקרו אותי. לא משנה כמה זמן יכניסו אותך. לא משנה לי, לא משנה לי. אפילו 3 שנים, 4 שנים, כמה שהם רוצים. לא אשרת בצבא הגיבי. אני למדתי בבית ספר יהודי. סיימתי, התגייסתי לצבא. אמרו לנו, הצבא זה מביא שוויון, והלכנו, זה לא זה. אתה יוצא מהכפר, אתה רואה את העולם, אתה רואה את השוני. זה מתחיל לעורר שאלות. הרישומון על הקשר בין הדרוזים לתנועה הציונית מתחיל עוד בשנות ה-30. האם ייתכן שההיסטוריה שוכתבה לא רק עבורנו, אלא גם עבור הדרוזים עצמם? בשנות ה-30 ועוד יותר לפני ה-30 קרתו מנהיגי היישוב העברי בארץ יחד עם ראשי העדה הדרוזית ברית ודיברו על הקמת מדינת ישראל. את הבחורים האלה כולם הרגו אותם בשנת 38-39 בגלל זה שהם דרוזים ומסייעים לכוחות ההגנה, הלכי, בכל הפעולות שלהם. מתוך כל השאלות, אז החלטתי להתחיל ולקרוא. אז התחלתי לקרוא לגבי מה זה העדה הדרוזית, מתי התחילה, מה ההיסטוריה שלה, מה הביא אותנו לפה. ופתאום אני מוצא המון מקורות שהדרוזים היו פעילים מאוד בכל סאורה פלסטיני בזמנו 36, מה שנקרא בשפה הישראלית פרעות 36, והם היו חלק בלתי נפרד במלחמה בשנת 48 עם צבא ההצלה הערבי. בשנת 48 רוב הערבים יצאו מהארץ. אף דרוזי אחד לא יצא מהארץ. כולנו נשארנו במדינה שלנו, בארץ שלנו. ב-55 התקבלה החלטה להפעיל חוק גיוס חובה על בני העדה הדרוזית, וראשי העדה באו לברך את המחזור הראשון. ובאותו שנה 1,500 אנשים שסירבו, חתמו לערעד.
בטיסטה, ושלחו אותה לכנסת, לראש הממשלה, שאנחנו מתנגדים, לא רוצים גיוס חובה, שישאר מי שרוצה שילך, אבל לא בכוח. זרועות הביטחון של דאז שלפו 16 אנשים זוטרים ממרבית הכפרים שלנו, הכניסו אותם למחנה צבאי בנשר, כפו עליהם את הבקשה כאילו הם מבקשים לשרת שירות חובה בצהל. זה מאוד פרדוקסלי, כאילו הם באים ואומרים לנו, המדינה עשתה הסכם עם הדרוזים כדי שתכריח אותם ללכת לצבא. איך זה יכול להיות? או שאתם עושים איתנו הסכם ואז אנחנו הולכים מהרצון שלנו, או שאתם מכריחים אותנו. אתה מוצא שרוב מה שלמדת ומה שגדלת עליו זה לא יותר מאשר סיפורים ציוניים בשביל להשליך אותך יותר עמוק בחיק הציוני והישראלי ולהרחיק אותך יותר מערבים ופשוט מאוד הפרד ומשול. ההתנגדות לחוק גיוס חובה לעדה הדרוזית והסרבנות לשרת בצבא אינם כך מסתבר דבר חדש. אבל יכולתי להתרשם שהמשקע הולך ומצטבר לאורך השנים של חיים משותפים כאן, רק מעצים את התופעה. בצבא, אז ב-1970, כשהיינו בטירונות, בעזר ויצמן הוא הצהיר שפתרון בעיית הערבים בארץ ניתן לעשות על ידי טרנספר. היינו במצב בתוך אוהלים, בתוך הבוץ, ואז הביאו לנו את קטע העיתונות הזה, ועשינו מרד. ולא רצינו לשרת. אני הובלתי את המאבק הזה, רצו לשפוט אותי 7 שנים, אחר כך אמרו, אנחנו נוריד לך ל3, אחר כך הכניסו אותי לכלא 42 יום. אנחנו לא מרגישים ולא מאמינים שאנחנו אזרחים סוג ב'. אנחנו ממש חלק בלתי נפרד מהמדינה ומהצבא ומכל מערכת החיים במדינה. המציאות טופחת על הפנים של הצעירים שלנו אחרי שהם פושטים את המדים. והם מגיעים ליישובים ולכפרים. ושם באמת, איך אומרים, מקבלים את הבומבה שלהם. זה לא אפליה רגילה, זה אפליה מיוחדת. למה מיוחדת? את כל הערבים, נגד כל הערבים יש אפליה, אבל נגד הדרוזים, בגלל שהם בכיס הקטן, האפליה יותר חזקה. זה לא ברק אובמה ולא ברק ברח. אתה מכיר את זה? ברק ברח, אה? מאיפה ברח? תכף אני אברח. לא, חס וחלילה, אני מתכוון לברק ההוא, האהוד, שלא אהוד. קיבל 95% מקולות הבוחרים הערביים בבחירות לראשות הממשלה. אחרי זאת התעלם לחלוטין, מחק אותנו ולא ראה אותנו. אני שירתתי בזמנו בצהל בשנת 60, כן? קרן קיימת לישראל הפקיעה לי את האדמה שלי. הם לוקחים את החיילים, לוקחים את האדמה שלהם. אומרים לו, זה כמה שנים לא עבדתם באדמה הזאת. אם תיקח את נושא האדמות, הופקעו מהמגזר הערבי כ-80% מסך הכל האדמות של המגזר הערבי. מהדרוזים 83.5%. על האדמות שלנו שנאסר עלינו להיכנס עליהם פה בגבול הצפון, כעבור שנים הקימו מצפה בשם מתת. ולמרבית האירוניה, מתת, כאילו אנחנו נתנו את זה מתנה לשכנים החדשים שבאו מן המרכז הרגוע. אסור לי לעבד את האדמה שלי על הגבול בטענה שזה אזור גבול. בד בבד מביאים, מתיישב מן המרכז, יושב לי על האדמה שלי ושומר על ביטחון ישראל. הממסד כנראה לא תופס את עוצמת הכאב
ובמקום לסגור אפליה, הוא מוסיף עוד יותר אפליה על אפליה. לא רק האדמות הופקו מהכפרים הדרוזים, אלא גם שטח השיפוט. כך יוצא שארנונה השמנה מאזור התעשייה המתפתח של תפן, תורם לסגסוגה של כפר ורדים, ולא להישרדותם של ינוחג'ט והכפרים הסמוכים. הפקיעו את האזור הזה על ידי לחצים בכל מיני תככים, על מנת לרצות את האיש הכי עשיר במדינה, סטף ורטיימר. מה המשמעות של הדבר הנורא הזה? פשוט מאוד. לוקחים מהכי עניים, הדרוזים הדפוקים, ונותנים להכי עשירים בארץ. זו החלטת ממשלה, החלטת כנסת וגם ממשלה, להשוות את דליה לדוגמה ליוקנעם, להשוות עוספיה לנשר, ולשוות ירקה לנהריה, וככה נתקבלה החלטה, ולצערי הרב לא עושים את זה. אני מאוד מצטער שמקבלי ההחלטות חושבים שמספיק לתת לדרוזים כבוד, ולהגיד להם, אתם חברים ואתם ידידים. יש הרבה דרוזים שאין להם מתירי בנייה, באים לבית המשפט, ובית המשפט נותן 200,000 שקל כנס לאבא שקול, לאבא שקול או אמא שקולה. במקום לסייע בדיור, הן באדמה, הן במשכנתה, הן בתמיכה, מצרים, עושים, מערימים קשיים, ובסוף תוקעים להם כנסות כאלה. הדבר הזה יביא לאש, אש שתאכל את כולם. בית יד לבנים בדליית אל כרמל. נראה שגם הדגל הדרוזי נרתם למאמץ הציוני. הכיתוב בכל מקום בעברית בלבד. גם שמות הנופלים כתובים כולם בשפת התנ"ך. שיפסיקו לראות אותנו ערבים. אנחנו לא ערבים. אנחנו דרוזים, ממש דרוזים. אנחנו גאים בזה שאנחנו דרוזים. הפן הכי קשה שפגע בנו זה ההפקעה של הזהות. ישראל מנסה ליצור לנו זהות שאין לנו שום קשר אליה. עובדים על הנוער שלנו מהגיל הרך, שוטפים להם את המוח שהם לא ערבים. הם דרוזים, ישראלים, ציונים. אנחנו חיים תחת כיבוש מוחות. וכיבוש המוחות הוא יותר מסוכן מכיבוש האדמה. המדינה לא חסכה באמצעים עם משפטיים, חברתיים, לגיטימיים ולא לגיטימיים, כדי להבנות לדרוזים זהות שהיא ייחודית להם, נפרדת מהערבים, והכל במטרה בעצם לפורר את האחדות הפלסטינית. אז עושים מורשת לדרוזים, ערבית לדרוזים, אנגלית לדרוזים, עברית לדרוזים, מתמטיקה לדרוזים, פיזיקה לדרוזים. מה זה? מגיל צעיר אני יודע מהי הזהות שלי, הזהות האמיתית שלי, שאני פלסטיני. אני אומר שאני הפלסטיני בהא הידיעה. יש אולי קבוצה כזאת, קבוצה קטנה, שאולי רואים את עצמם משתייכים לעם הפלסטיני. לזכותם, אני חושב, אבל עוד פעם, אני חושב שהם קבוצה מאוד קטנה ולא משקפת. והדרוזים הם לא בעד השלטון איפה שהם נמצאים. זה סיפור שקרי מצוץ מאצבע, זה סיפור ציוני, וזה קל מאוד להפריך אותו. כשהיו הבריטים פה, הדרוזים לא היו בריטים. לא קראו לעצמם בריטים. כשהיו אותמנים פה, הם לא היו אותמנים. וכשהצרפתים כבשו בסוריה, הסורים, הדרוזים הסורים, לא היו צרפתיים. האם ייתכן שכל מה שסיפרו לנו עד היום על הדרוזים פשוט לא נכון? יש תמונה של משה דיין שמצדיע לבן שלי שנפל ביום האחרון לשירותו בצבא. זה הלכת. הדרוזים קרתו ברית ומשרתים על פי חוק גיוס חובה מאז 56. אז לא בגלל חוסר טיפול נכון, הייתי אומר, או חוסר תשומת לב של הממסד, הברית הזאת צריכה להתפרק. עם כל הסיפורים האלה של דרוזים ויהודים ביחד וברית דמים, כאשר יש היעדר מלא כמעט לברית חיים. כל ראשי מדינת ישראל מתרברבים ואומרים הדרוזים הם אחים לנשק.
אנחנו נחנקנו מן האהבה שזה והחיבוק, שזה חיבוק דוב. הבנתי שבעצם הגיוס לצבא היה אחד האמצעים כדי להפריד את הדרוזים משאר הערבים. הבעיה של הדרוזים שמשרתים בצבא היא לא בעיה דרוזית, היא בעיה פלסטינית, שחלק מהפלסטינים הם משרתים בצבא הישראלי, שהוא בוגע ישירות בזהות הפלסטינית. ויש עלייה בתודעה של הצעירים הדרוזים, לא רק לעתידם בצבא או מחוץ לצבא, אלא גם למסוכנות הנשקפת לחייהם בעתיד, בעצם היותם בצבא הישראלי, שנלחם בעם שלהם הפלסטיני, וגם באומה שלהם הערבית. השעה מתארכת, ורלב, שזה לו הבן השלישי שמסרב לשרת בצבא, אינו יודע לאן להוליך את המתח והחרדה לגורל בנו. עד מתי תחכה פה? שיגידו לי מה הם עושים. اكره الظلم وعارض الاحتلال اكره التعصب وتقييد الحريات اكره من يعتقل الاطفال والشيوخ والنساء اولته واخرته يعني رايح على السجن واكيد مش ثمن بسيط بس انا برايي بيستحق هذا الثمن انه ادفعه كل الزمان ايو كاله شيء يتناقضوا אבל המציאותי שונה והיא אחרת ואיך אומרים מובדות לא מתווכחים נכון להיום ובכלל, אני עד לפני שנתיים מפקד הגדנה של המגזר הדרוזי, אחראי על נושא הגיוס לצהל בקרב הצעירים הדרוזים, והעובדות נכון להיום גם עם אחרות. אחוז הגיוס של הנוער הדרוזי הוא אחוז הגבוה במדינה, אנחנו מדברים על 82. זה לא נכון. כנס של הביטחון הלאומי הישראלי בהרצליה בשנת 2012 אמרו שקרוב ל-50.6 מהצעירים הדרוזים המגיעים לגיל גיוס חובה, הם משתמטים מהצבא. גם לגבי הנתונים העובדתיים הפשוטים, כמו אחוז המתגייסים בקרב הצעירים הדרוזים, המספרים שנזרקים לכלל האוויר נעים מקצה אל קצה. כל אחד והמספר המשרת את טיעוניו. הורפוד היא תנועה חדשה של צעירים משכילים דרוזים. הורפוד תנועה שהיא באמת פמיניסטית. יש לה שתי מטרות. המטרה הראשונה זה בעצם להעלות את המודעות שהדרוזים הם חלק מהערבים פה. אנחנו מנסים ליצור את הזהות שלנו מחדש כערבים, פלסטינים. והמטרה השנייה זה בעצם לתמוך בכל בחור דרוזי שמחליט לא להתגייס לצבא. יש לנו רשת של ליווי שמורכבת מעורכי דין, מפסיכולוגים, מאנשים שמשכילים. שהם בעצם נותנים תמיכה גם נפשית וגם משפטית, מסבירים לבחור קודם כל את ההשלכות של הסירוב, כיצד לסרב מבחינה חוקית. בהורפוד מתנגדים גם לשירות לאומי. שירות לאומי זה שירות צבאי. לכן אנחנו מתנגדים לזה. אם המדינה רוצה שאנחנו נתנדב, יש לנו את הארגונים שלנו שהם נותנים לפלסטינים שגרים בתוך ישראל להתנדב. אנחנו בטח שאנחנו כן בעד להתנדב, אבל שירות לאומי, בשבילנו זה לא התנדבות. אם אתה רוצה לחנך חברה בשביל לתרום, אתה לא צריך לפתות אותה בכסף. לאחר שעה ארוכה של ציפייה, יוצא אורווה את שערי לשכת הגיוס. ביקשתי ועדת מצפון, הם לא נתנו לי, הם רוצים להכריח אותי על ועדה רפואית. הם מנסים פשוט מאוד לא לתת לנו את מה שאנחנו רוצים. לכפות עלינו שאנחנו לא ערבים. ב-1956 התגייס המחזור הראשון של בני העדה הדרוזית תחת חוק גיוס חובה. תתנו, תקבלו, אמרו להם אז. מסתבר שבמדינתנו הדמוקרטית בני עדה מסוימת צריכים לתת כדי לקבל את מה שמובן מאליו לבני העדה השלטת. והדרוזים נתנו, נתנו את היקר מכל, הזהות, הבנים והאדמה. ומה הם קיבלו?